את ערכת פק"ל חירום ניתן להשיג במספר דגמים החל בערכת בסיס המספקת מזון ומים לאדם בוגר ליום אחד ועד לערכות מתקדמות המכילות גם ציוד הישרדות מומלץ על ידי פיקוד העורף כגון עזרה ראשונה, אמצעי תאורה, רדיוטרנזיסטור, משרוקית, עולה רב תכליתי ועוד. בנוסף, ניתן להתאים באתר ערכות אישיות המותאמות לצרכים של כל אחד מכם על פירוט הרכיבים ומבנה הערכות ניתן ללמוד גם באתר האינטרנט שלנו, שם יסייעו לכם במידע ובחומר חשוב נוסף שיעזור לכם להתכונן.